תחילה נסביר בקצרה איך לומדים מילה באנגלית באמצעות אסוציאציה. לדוגמה, המילה אפרטוס, שמשמעותה כלי, מכשיר. נלמד את המילה בשני שלבים. שלב ראשון, אפרטוס. מה המילה מזכירה לנו? הפרה, לטוס. פרה ולטוס. שלב שני, ננסה להגיע מפרה ולטוס לכלי מכשיר. משפט מקשר. הפרה יכולה לטוס באמצעות מכשיר מיוחד. כעת ננסה ללמוד 6 מילים נוספות, ובסופם נבחן את עצמנו. מילה ראשונה, equator, קו המשווה. שלב ראשון, equator. מה המילה מזכירה לנו? אקוודור, מדינת אקוודור. ננסה להגיע מאקוודור לקו המשווה. משפט מקשר. בדיוק במדינת אקוודור עובר קו המשווה. מילה שנייה, פישן, ביקוע. שלב ראשון, פישן. מה המילה מזכירה לנו? פיש, אין דג. שלב שני, ננסה להגיע מאין דג לביקוע. משפט מקשר. אחרי שמבקעים דג חי וחותכים אותו לשתיים, אין דג. כלומר תוך רגע הוא מת. מילה שלישית, מוסק, מסגד. שלב ראשון, מוסק. מה המילה מזכירה לנו? מסק, מסכה. ננסה להגיע ממסכה למסגד. משפט מקשר. אסור לעשות צחוק ולהיכנס עם מסכה לתוך המסגד, משום שהוא קדוש למוסלמים. מילה רביעית, אודור, ריח, ניחוח. אודור. מה המילה מזכירה לנו? שלב ראשון, עוד, אור. שלב שני, ננסה להגיע מעוד אור לריח, ניחוח. משפט מקשר. אם תזרוק לסיר הבשר עוד אור, זה יגרום לריח וניחוח מאוד חזקים. אור של בשר עושה ריח חזק. מילה חמישית, paralyze, שיתק, לשתק. שלב ראשון, paralyze. מה המילה מזכירה לנו? פר, עליי. ננסה להגיע מפר עליי לשיתק, לשתק. משפט מקשר. היה פר עליי, הוא שיתק אותי ולא יכולתי לזוז. מילה שישית ואחרונה, שפל, לערבב. שלב ראשון, שפל. מה המילה מזכירה לנו? שף, פל. שף, נופל. שלב שני, ננסה להגיע משף נופל לערבב. משפט מקשר. כאשר שף מקצועי נופל באמצע הבישול, הוא לא עוצר לרגע וממשיך לערבב תוך כדי הנפילה.
כעת נעשה חזרה מהירה על המילים. מילה ראשונה, אקווייטור, אקוודור, קו המשווה. מילה שנייה, פישן, עין דג, ביקוע. מילה שלישית, מוסק, מסכה, מסגד. מילה רביעית, אודור, עוד אור, ריח ניחוח. מילה חמישית, פרלייז, פר עליי, שיתק לשתק. מילה שישית, שפל, שף נופל, לערבב. מילה שביעית, אפרטוס, הפרה לטוס, כלי מכשיר. כעת בואו נבחן את עצמנו. לכל מילה יש לכם 7 שניות. אקווייטור, קו המשווה. מילה שנייה, פישן, ביקוע. מילה שלישית, מוסק, מסגד. מילה רביעית, אודור, ריח, ניחוח. מילה חמישית, פרלייז, שיתק, לשתק. מילה שישית, שפל, לערבב. מילה שביעית ואחרונה, אפרטוס, כלי מכשיר.